שבחי ירושלים את אדוני הללוי אלוהי ציון שבחי ירושלים את אדוני ברך בנייך בקרבך ברך בנייך בקרבך הללי הללי אלוהייך ציון הללי הללי טוב, בעזרת השם יתברך, תחזרו אחריי, ריבונו של עולם. חטאתי, עוויתי, פשעתי. והריני מתחרט חרטה גמורה. בעזרת השם יתברך. והריני מקבל עליי. מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה. ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו נגיד פסוק בסוף תענו אמן וינועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כונן עלינו מעשה ידינו כוננהו אמן וינועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. אמן. אנו ליה וליה עינינו הכל, לחי העולמים. השם ישמור עליכם, רבי נתנאל היקר, שדי שמח אתכם, שיהיה לכם במזל טוב, מרבנית שתחיה, עזרת השם, תפרו, תרבו בבית הזה, בבנים, בנות, צדיקים, צדיקות, בתורה ויראת שמיים, בפרנסה טובה, בשמחות וגיל, לחיים טובים ומאושרים, אמן ואמן. בעזרת השם יתברך. יהי רצון שכל מה שנאמר יהיה לשם ייחוד קודשה וריחו שכינתה, ועל ידו יושפע שפריו, לאמא רחל, השכינה הקדושה, לירושלים טובה, אמן ואמן. אחים יקרים, שאלתי שאלה. שאלתי שאלה והרבה לא נתנו לי תשובה. אולי אתם תיתנו לי תשובה. בעזרת השם יתברך. יש עבירה אחת מכל העבירות שבתורה שהקדוש ברוך הוא לא מוחל עליה לעולם. ואם אדם מדלג על הדבר הזה, אז הוא לא זוכה לחיי העולם הבא. ואין צדיק אחד שחולק על מה שאני אומר. אתם יודעים שעל המשקה הזה, על המשקה הזה, על המחיה הזאת, מברכים שהכל נהיה בדברו. כך אומרת הגמרא בברכות על המשקאות חוץ מן היין, מברכים שהכל נהיה בדברו. המשנה אומרת, השותה מים לצמאו, מברך שהכל. רבי טרפון אומר, בורא נפשות רבות. איך הייתי צריך לברך על זה? ברוך אתה אדו, אלו מלך העולם, בורא נפשות רבות, וחסרונן על כל מה שבראת, להחיות בהם נפש כל חי, ברוך אל תענו אמן, ברוך חי העולמים,
ככה היינו צריכים לברך על כל משקה. שתי קולה, קפה, נס קפה, מים, חלב. נכון, אבל רבי טרפון אומר לפני הברכה, יש מחלוקת חכמים. אז חכמים אמרו שהכל נהיה בדברו לפני, ואם שתית רביעית, אז בורא נפשות בסוף. רבי טרפון אומר, לא, בורא נפשות לפני, וזהו, חזק וברוך. על שהכל, על המשקים, יש מחלוקת. זה נקרא שיש מחלוקת. נכון שיחיד ורבים, הלכה כרבים. אבל יש על זה מחלוקת. יש עוד שיטה שאומרת, על משקה צריך לברך בורא נפשות רבות. על מה שאני אגיד לכם עכשיו, אין עליו מחלוקת. אפילו אין פוסק אחד מכל חכמי ישראל. על מה שאני אומר אמן, על מה שאני אומר עכשיו, אין מחלוקת, ובירך אז עניתי אמן, כן? שלא לחשוב שעניתי על משהו אחר, כן? ושואלים, תופסים, דקדקים בדברים שלי וכו'. הסייעת הדשמיה. אז על מה שאני אומר עכשיו, אין מחלוקת. לשיטת כל גדולי ישראל, אם אדם ביטל ועבר ועשה משהו אחד בסייעת הדשמיה, חכמים אומרים עליו, אין תשובה לעולם. יש דבר אחד שאם אדם חס ושלום נכשל בו, והוא עובר על מה שכתוב, דבר אחד מכל העבירות שבתורה. אז אין לו מכילה לעולם. על זה בורא עולם לא חולק, ואין מי שחולק על מה שאני אומר. אני אמרתי את זה בדרשות, מי שראה את הדרשות יודע את התשובה, אבל אני אתן לכם הזדמנות. איזה עבירה כל כך שעליה כתוב בתורה, שהבא בסלי, הבן איש חי, מרן החידה, רבנו ארי, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, הבעל שם טוב, רבי נחמן ברסלב, כל הצדיקים, כולם מסכימים, שאם הוא עבר על הדבר הזה, אין לו כניסה בעולמות העליונים, ועל זה בורא עולם לא מוחל לעולם. רק דבר אחד, על הכל בורא עולם מוחל. על הכל, על הכל, על הכל. חוץ מדבר אחד. נתנאל, אם ראית את זה ושמעת, אל תגיד. אתה קצת עוקב, וזה נכון, עוקב אחרי השיעורים, כבר לא יודע מה אני חותר. חילול השם? הצדיק. חילול השם? איך קוראים לכבודו? תומר. תומר היקר, תומר היקר אומר, חילול השם, נכון שחילול השם זו עבירה מאוד חמורה, שכתוב עליה, אם חס ושלום, אדם עבר על הדבר הזה, לא יתכפר לו לעולם עד שימות. אם יתכפר לכם מהאבון הזה, עד תמותון, כך כתוב. רק במוות מתכפר על חילול השם, לא תשובה, לא יום כיפור, לא איסורים. הכל צריך, תשובה, כיפורים, איסורים והמוות, וזה מכפר על חילול השם. אבל הנה אנחנו רואים שזה מה? מכפר. יש עבירה אחת שלא מתכפר לאדם לעולם. ולזאת לאדם בפני... מה צדיק? איך קוראים לכבודו? משה כהן. רבי משה הכהן היקר, שמשמור עליך, אמן. מה כבודו אומר צדיק? כלומר, לבזות, להלבין פנים בפני הרבים. כל המלבין, הוא אומר את הגמרא במסכת בבא מציעה, בדף נ"ט, הגמרא אומרת כל המלבין בפני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. אבל הוא יכול לתקן. יכול לתקן. אני יכול ללכת לאותו פלוני שקרא לי איתו חס ושלום. נגיד שקוראים לו חס ושלום, חס ושלום, אני מנחם משה היקר. נגיד שקוראים לו סוסו, בסדר? שלא יהיה איזה שם פה. נגיד סוסו. שם ישמור עליכם. הלכתי לסוסו, אמרתי לסוסו, מחילה צדיק, אני אוהב אותך. תמחה לי. אחי יקר, אתה לא מבין מה עובר עליי. אני לא יודע למה עשיתי את זה. תסלח לי, אני אתן לך הכל. אני אתן לך כסף. אני אעמוד בגבל עם ועדה. אני אגיד, אני מבקש מחילה מסוסו, פגעתי, ואני מבקש מחילה. סוסו צדיק, אדם קדוש, אדם טוב, אני חטאתי לאלוקים וחטאתי לסוסו. מחילה על הכל, אני חוזר בתשובה. והוא אומר לי, מחו לך הרב. ואני בא לפני אלוקים אחרי שהוא מחה לי, ואני אומר, ריבונו שלם, חטאתי, אביתי, פשעתי, והשם אוכל לי. אז הנה אנחנו רואים שגם על זה, גם על המלבין פני חברו ברבים, יש חלק לעולם הבא. יש עבירה שעליה אין תשובה. גזל? שבורא עולם אומר... אין עליה כפרה ולא כפרה? מה צדיק? אין עליה כפרה בכלל? אין עליה כפרה בכלל. זה אומר שאדם יצטרך לחזור בגלגול, יחזור לעולם הזה, בטיטולים, מטרנה, אבא, אבא, כיתה א', כיתה ב', ויבוא לתקן את מה שנכשל בגלגול שעבר.
אז אומר, בעזרת השם, איך קוראים לכבודו? גרשון. גרשון, רבי גרשון היקר אומר, אשת איש, רחמנא ליצלן. אשת איש זו עבירה מאוד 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 חמורה. אין לי מילים לתאר עד כמה היא חמורה. אבל היה עדיף לאדם, תקשיבו טוב מה אני אומר, ואני לא סתם אומר, היה עדיף לאדם חס ושלום, שהוא נכשל, שבסיבתו נשרף ספר תורה, חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, ולא עושה את המעשה הזה עם אשת איש. שנבין כמה זה חמור. אשת איש, שמגדיל אבונו עד כיסא הכבוד רחמנא ליצלן, ואין לו חלק לעולם הבא. אבל גם בדבר הזה הוא הולך לבעלה, ויפעס אותו עד שהוא ימחל. ילך לילדים ויפעס אותם עד שימחלו. הבית נהרס, הלך הבית. אין שלום בית, זה שלום בית. אישה שבגדה בבעלה, אין חזרה לעולם. לכן כל אישה צריכה לשמור על עצמה, כי אישון בתיים, לעולם לא לעשות ולא להיכשל באיסור החמור הזה, של אבון אשת איש. היא אסורה על בעלה לעולם. אלא אם כן, אנחנו נבוא וניקח את הכתובה שלה, ונחפש את העדים. אולי העדים היו פסולים לעדות. ויש כל מיני דברים שאנחנו מחפשים לעשות כדי להציל את הבית. אבל בואו נעמיד שהעדים שלה היו כשרים. היה דוד, משה, שניהם שומרים תורה ומצוות, כדת וכדין, וניסו כדת וכדין, אין חזרה לעולם. והיא בגדה בבעלה, אין לה חזרה לעולם. אפילו אם בעלה מוחה לה, אין חזרה לעולם. הם יחיו באיסור. השם ירחם על עמו ישראל, ושלא נדע את הדבר הזה לעולם. אמן. אבל הבית הלך, אז הבעל בצער, שיתפרק לו הבית. הילדים בצער, שאין להם אבא ואמא בבית, שהם יצילנו לעולם, אמן. עכשיו נגיד שהוא ריצה את האישה הזאת, את האבא, את הבעל, ואמר ממנו, ביקש ממנו מחילה גמורה, והצליח לרצות אותו והוא מחל לו, והילדים מחלו לו, והאישה מחלה לו. נכשלו בדבר הנורא הזה, שלח הבית. אז הבעל הוא ריצה אותו, מחל לו. מחלה, מחלו הילדים. נגיד נצייר מצב כזה, והוא רחום מכפר עוון. ואחר כך הוא עושה תשובה, עושה תיקון. עושה את התיקון של הבן איש חי הקדוש. יום של צום, פדיום של צדקה, וידויים, תפילות, בכי, מקווה, סק על הגוף. וקורא את הזוהר הקדוש, ספר תהילים שלם. יש מסה של תיקון, אבל יש תיקון. אחר מכן, יש תשובה. על הכל... יש תשובה, חוץ מדבר אחד, שבורא עולם אומר, על זה אני לא אמחל. אני לא אמחל לעולם, ואין מי שישנה את הדבר הזה לעולם. וכולם מסכימים על הדבר הזה. מישהו אמר פה גזל, נכון? כן. מי אמר? רבי תומר? שמשמור עליך. תומר אמר גזל, אז אם גזלתי, אני אבוא ואני אחזיר למי שגזלתי. ואם אני לא יודע את מי גזלתי, אני אעשה צורכי רבים. אני אעשה צורכי רבים. זאת אומרת, אני אתיב עם הבריאות, אני אקנה הרבה ספרי תהילים ואני אשים בכותל. אני אקנה הרבה סליחות, עכשיו אלול, ואני אשים בכותל. ואני ארשום על זה כסף גזל, אין להוציא מרחבת הכותל. וזה הממון של פלוני. אני החזרתי לו. אני לא עשיתי צדקה בכותל. אני פשוט החזרתי את הממון שגזלתי. ואז יש לי תשובה. הגמרא במסכת ביצה, בדף חפתת. הגמרא אומרת, אדם שגזל את הרבים ולא יודע את מי גזל, אם הוא יודע את מי הוא גזל, אסור לו לעשות צדקות, הוא לא יכול להתפזר בלעשות צדקות. יעשה מעט צדקה, אבל עיקר הממון שיש לו ישיב את הגזלה בינתיים. אם אין לו את כל הכסף, כל פעם קצת קצת, יהיה עם בעל הגזלה, עם בעל אותו אחד שהוא גזל אותו, יהיה איתו בקשר, וכל פעם יחזיר לו וירצה אותו וישמח אותו, ויגיד לו, אחי יקר, אני אוהב אותך, אני פה. תדע, אני יושן איתך ואני קם איתך. אני חייב לך ואני אעשה את התשובה הזאת. ואני מבטיח שאני בעזרת השם, בורא עולם ייתן לי חיים, ואני לא ימות מן העולם הזה עד אשר אני אזכה להחזיר לך את הכל. אני עובד בשבילך, אני חי בשבילך, להחזיר לך את הגזל. גזל זו עבירה מאוד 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 חמורה, שהיא בבחינה של יותר חמורה מהעריות, כי על העריות יש בחינה של תיקון, עניין של צור, מקווה, תפילות, וידויים, צדקה, פדיון. אבל בגזל לא יעזור כלום. גם אם תפזר צדקות, זה לא זה. גם אם תעשה טעניות צומות, זה לא זה. מה אתה רוצה? לך לאותו אחד שגזלת אותו. יצאת עם הרכב, שרדת את האוטו, אתה יודע איזה אוטו. אתה יודע למי זה שייך.
תאריך, כמה הייתה הגזלה, סתם דוגמה אני נותן. $100, אני הולך ונותן לו $100. ואם אני חושב שהוא זה אולי או $100 או $150, אני אתן לו $150. ואת היתרה לצדקה. אבל אני לא אכנס לספק שאולי חס ושלום זה יותר, אם זה $101 ונתתי לו $100, על הדולר הזה אני חוזר בגלגול. לא יהיה כניסה בעולמות העליונים, חס ושלום. לא תהיה לנשמה כניסה. ואי אפשר לתאר את הצער שהנשמה עוברת, אומר הזוהר. אמרתי דוגמה למה זה דומה אחרי שלמדתי את הזוהר הקדוש, מה הנשמה עוברת, אחרי שהוא עבר חיבוט הקבר, אחרי שהוא עבר דינים קשים, אחרי שהנשמה עוברת כל מיני מסעות, בכף הקלע, בגיהינם, בגלגולים, עוברת כל מיני מסעות קשות, לא עלינו, לא עליכם. אדם עומד בבית דין של מעלה, מביאים אותו עכשיו, מגיע לו להתקדם, הוא מירק את כל העוונות. אומר לו, אתה לא יכול להיכנס. אתה צריך לחזור לעולם בחזרה. עוד הפעם לניסיונות, לחזור בחומר וגוף. מן דנפח מדילה נפח, מי שנפח בנו נשמה ממנו נפח. אני הייתי מת. בן אדם ירה בי מחסנית. קיבלתי כדור ברע מצד שמאל, קיבלתי מצד ימין. נפלתי, הייתי מת. אבא שלי קרא לי חולצה. ניסו לתת לי חיים ולא הצליחו. רק באיזה שלב מסוים, בניתוחים וכו', בדברים שעברתי, יש לי עד היום כדור ברע. זה נוריתי בבלגיה, הייתי מאבטח יהלומנים וכו'. היה שם איזה שוט של צ'צ'ני וכו', כן? שמשמור עליכם. ואי אפשר לתאר ולשאר את הצער שהנשמה מתנתקת מהגוף והיא מרחפת באוויר, ואני לא יכול לחזור לתקן. אני רוצה לחזור לעולם, ריבונו של עולם, אני מתחנן. רק בשביל לתקן, אני לא רוצה כלום, לא רוצה בונוסים, לא רוצה כלום. אני רק רוצה להחזיר את הגזל. לא הבאתי ילדים, תן לי להביא ילדים, תן לי להביא בן בת, לקיים מצוות פריה ורביה. תן לי להשלים את החיסרון שלי. אני אבוא לעולם, אני אשלים את עצמי, ולחיים טובים, תודה בורא עולם. בידך הפקיד רוחי, פדית אותי אדוני למת. אני כבר מוסר את הנשמה, ריבונו של עולם, תודה על הכל. אבל תזכני להשלים את עצמי, שלא יהיה לי חיסרון. כי אם יש חיסרון, אי אפשר לתאר ולשאר את הצער שיש לנשמה בעולמות העליונים. כי זה העיקר וזה התכלית. לזה באנו לעולם. וכל העולם הזה פרוסדור. כדי שניכנס לטרקלין, זה הסלון, זה העולם הבא. אבל אם אדם לא ישלים את עצמו, הוא יהיה מקבץ נדבות בעולמות העליונים. הוא יצטרך לקבל מתנות חינם, ויהיה לו צער גדול מאוד. אבל מי שעשה עם ציצית, שבת, תפילין, תפילות, ברכת המזון, טילת ידיים, אשתו טובלת, משתדלת בצניעות, בלי עין הרע, מגדלים את הילדים לתלמודי תורה. אין מילים. אין מילים לתאר ולשאר. אי אפשר לתאר ולשאר. מה זה היהודי הזה? מי זה האיש האלוקים הקדוש הזה? וזה לא בשמיים. לא מבקשים מאף אחד עכשיו תהיה בבסלי. תהיה אתה, אבל תהיה אתה. איך אמר רב זושה, אני מפחד מיום הדין. שלא יגידו לי, רב זושה, למה לא היית רב זושה? לא משה רבנו. למה לא היית את? ליטר וחצי? זה הכוחות? זה היכולת? למה לא היית את? סיגל, רבקה, לאה, למה לא היית את? לא מבקשים שתהיה רבנית ציאני, רבנית ורד ציאני, שתחיה אמן. לא ביקשו שתהיה רב ניסים יגן. אשריך. כל אחד ביכולות שלו, בכלים שלו, בארבע עמות שלו. התפילין שלי, דרויש, שמע ישראל, עמידה, קוט השחר. סיימתי לאכול, מים אחרונים, ברכת המזון, טילת ידיים. ברוך השם, מתגדל והתקדש שם רבה. הולך לישון, יושב על המיטה, יהודי, אני לא גוי. פותח סידור, קריאת שמה של המיטה, לשם ייחוד קודשה וריחו שכינת, ריבונו של עולם, המאיר לעולם כולו בכבודו, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. יושב על המיטה, קם עול הרגליים, אומר וידוי, על כל מה שעבר עליי כל היום, מהבוקר עד הלילה, אולי ראיתי ראיות אסורות, אולי נכשלתי בלשון הרע, אולי שמעתי ניבול פה, אולי כל מיני עבירות שאדם עברו עליו. איך אתה הולך לישון בלי וידוי? איך הנשמה שלך תזכה לעלות? איך היא תגיע לאן שהיא צריכה להגיע? היא לא תגיע, אומר הזוהר. מי שלא עושה וידוי בלילה על המיטה, הנשמה יש לה עיכובים גדולים להגיע בשמיים לכיסא הכבוד. וכל לילה אנחנו מתפללים לבורא עולם שהנשמה תגיע לאיפה שהיא צריכה להגיע למנוחה שלה ולקבל את החידוש מוחין, להתחדש, לקבל מוחין חדשים, להיות ערני, לצאת ליום חדש, לעשות את כל הבחינות ואת כל ההתחדשויות שיש. אבל אם אדם לא עושה את הוידוי, ישמנו, בגדנו, גזלנו, אז הנשמה היא בצער גדול, לא עלינו, לא עליכם. אז בורא עולם לא מבקש הרבה. תהיה יהודי, פשוט תהיה יהודייה, צנועה, תשתדלי בעזרת השם יתברך. אל תעלי סרטונים, לא טיק טוק, לא אינסטגרם. תיזהרו מהטיק טוק, מהאינסטגרם, זה קשה מאוד. כל האינטרנט הזה, כל המדיה הזאת היא מסוכנת מאוד. תמיד גדולי ישראל המקובלים כולם ואחים, שמים ידיים על ראש של הילד, השם יציל אותך מהאינטרנט. השם יציל אתכם מהאינטרנט. ככה אני מברך גם ילדים שמביאים, הרב תברך את הילד הזה, שם לו יד על הראש, השם יציל אותך מהאינטרנט. אינטרנט גימטריה 319. סרטן בגימטריה 319. וזה לא סתם.
שמשמור עליכם. שם זה גם הברית, שם זה פריצות, שם נשים לא צנועות, שם סרטונים, דברים שמשגעים את האדם. לא נותנים לאדם הרגוע בנפש, אין לאדם מנוחה. הורס לו את השלום בית, הורס לו את החיים שלו. לא עלינו, לא עליכם. הולך בחוץ, כמו מטומטם, חס ושלום. ואין לו מרגוע, ואין לו שמחה. וזה בעולם הזה. מה יהיה לחיי העולם הבא? איזה צער תהיה לנשמה? כמה צער תהיה לאדם? שלא יוכל לראות. הזוהר הקדוש אומר, מי שכל כך מסתכל בדברים הללו, חס ושלום, מדי פעם נכנס, רואה דברים לא צנועים, שלא נדבר עם זה יש את איש, אני לא מדבר על זה בכלל, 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 בכלל. הנשמה יורדת שם לבאר שחת לשאול, מוריד שאול, רחמנא ליצלן. ויש אומרים, לאבדון, רחמנא ליצלן. מי שמסתכל בנשים לא צנועות, רחמנא ליצלן, שלא יהיה עיוור לעולם הבא. אז זה לא טוב, אתה מסתכל, לא תוכל להסתכל על השכינה, על האור של השכינה. לא תוכל לקבל את זה, העיניים צריכות להיות קדושות. מה זה קדושות? אתה רואה דבר לא טוב, תוריד. נקלע לתמונה לא טובה, תעביר. בואו עולם תעזור, תרפא לי את העיניים, אבא, רפא לי את העיניים, ריבונו של עולם. ככה תשים תפילין על הראש, המחשבה תהיה קדושה. תתפלל ברכת המזון, המחשבה קדושה. כל מה שתעשה בקדושה, זה יעלה לנחת רוח. אבל אם זה נכנס עם התפילין, ונכנס בתפילת 18, נכנס בתוך המצוות, אז הכל מתערבב, זה בחינה של תוהו ובוהו. לא עלינו, לא עליכם. אבל יש דבר אחד שבורא עולם לא מוחל עליו. חוזר להתחלה. שלא נתת צדקה? הצדיק. שלא נתת צדקה? שלא נתת צדקה. עבודה זרה. יש יהודי שלא נותן צדקה? יהודי נתן לבן שלו אוכל. הוא עושה איתו צדקה. הבן שלו יש לו בגד. הוא עושה איתו צדקה, שתדעו. כן? אשתו יש לה בגד, הוא עושה איתה צדקה. הגמרא מסכת כתובות בדף נון. הגמרא אומרת שאשריה עושה צדקה בכל עת. אז הגמרא אומרת, יכול להיות שאדם עושה צדקה בכל עת? מה, הוא עומד ליד הקופה וכל רגע שם שקל, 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 שקל? הוא אומר, לא, הוא מאכיל את בני ביתו. נותן להם בגדים, יש להם קורת גג, הוא דואג להם, יש להם מיטה, לשים את הראש, בעזרת השם יתברך, הוא עושה צדקה בכל רגע. השתבח שמו בורא עולם. אז כל אדם כמעט, כולם עושים, לא כמעט, כולם עושים צדקה. בסייעתא דשמיא. עם ישראל צדיקים, עם ישראל קדושים. יש עבירה אחת שבורא עולם לא מוחל עליה. עוד לא שמעתי מה היא. מה אתם אומרים צדיקים? יש לכם עוד איזה רעיון? עבודה זרה. עבודה זרה. רבי גרשון היקר, אשריך, אתה מחדד אותנו. אתה מועס. לא, איתו 11. חיים טובים. חיים טובים מאושרים אמן. שדי שמח אותך. תצליח. על הכל, הוא יעביר לך מה זה, הוא ישלח לך מה התשובה. בסדר? זה חשוב שתדע את זה, כי על הכל בורא עולם מוחל. אז רבי גרשון היקר אמר, עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא לא מוחל. חס ושלום. נכון? אז גם על זה יש תשובה. אם אדם עבד עבודה זרה, היה באיזה כנסייה, היה בחוץ לארץ, היום הוא בא, מצא את האמת, שמע איזה דרשה, התחזק, ברוך השם, חטאתי, אביתי, פשעתי, בא ומתחזק וכו'. עושה תשובה, עוזב את העניין הזה של העבודה זרה, בורא עולם מוחל לו? מוחל לו. אז גם על עבודה זרה, גרשון, רבי גרשון היקר, יש מחילה מבורא עולם, בתנאים מסוימים. זאת אומרת, פגיעה בצדיקים? מה צדיק? פגיעה בכבוד הצדיקים? אולי פגיעה בכבוד הצדיקים. אם אדם פגע, שמשמור עליכם, רבי אברהם היקר, רבי אברהם בן קרמלה, קרמלה בת חתון, הרבנית סיוון, שיחיו אמן, כבר הוא עונה פה תשובה, הוא כותב את התשובה פה בסייעתא דשמיא. והוא מכוון והוא נותן את התשובה, כן? סייעתא דשמיא, אתם לא רואים את התשובה עדיין. סייעתא דשמיא. אז הוא שאל רבי נתנאל היקר, נתנאל, נכון צדיק? שאל אם אדם פוגע בצדיקים. בעוונותינו הרבים שמעתי הרבה שדיברו על הרב עובדיה. מרן הקדוש והצדיק שמסר נפש, שכל העניין שהוא נכנס שם, איפה שהוא נכנס, כל העניין הזה של ש"ס וכולי, כדי שיהיה כוח לתורה. כדי שיהיה כוח לתלמודי תורה, כדי שיהיה כוח לעניין של הכשרות ואת המלחמות שהוא עשה בצהל ובדיינות ותינוקות של בית רבן וכוללים וישיבות, כל המטרה שלו הייתה אחת קדושה, לחזק את לומדי התורה. והרבה אנשים טעו במרן, הרבה טעו במרן. מרן צדיק יסוד עולם, מרן קדוש וטהור. אני אתן לכם תכף איזו דוגמה קטנה רק מן האלף, מה זה מרן. תכף אני אגיד לכם מה זה מרן. אבל הרבה אנשים שמעתי שדיברו. מה זה הרבה אנשים? כן, שמעתי פה, שמעתי שם. לא אחד, לא שתיים, לא שלוש, לא ארבע. בבחירות, בזה. מה זה? מדברים גבוה. מי שדיבר על מרן,
צריך לבוא על הקבר של מרן, להוריד את הנעליים, להיות יחף, ולעמוד בפני קבל עם ועדה, ולהגיד, חטאתי לאלוקי השמיים, ולך מרן, הראשון לציון, רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה, זכר צדיק וקדוש לברכה, חטאתי לך, ואני פה בקבל עם ועדה, מקבל עליי מצוות עשה של התשובה, ואני מתחרט חרטה גמורה על כל מה שדיברתי שלא מכבודך, ואני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה, ואני חוזר לזה לעולם. ואז כל הציבור שנמצאים שם במניין, אומרים לו מחול, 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 מותר, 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 שרוי, שרוי, שרוי. אומרים איזה דבר תורה, מתורתו של מרן, שני הלכות, ככה בעזרת השם, על פי ההלכה, להסביר אותם קצת, שיהיה למרן נחת, ולהגיד את הקדיש. רק כשאני מדבר על זה, כבר יורדים לדמעות. מי זה מרן? קודש קודשים. אין בית בעם ישראל שאין את הספרים של מרן, או את הבנים של מרן. והבנים גם מעתיקים את ההלכה ממרן. מאיפה להם כל ההלכות? זה מיבי העומר, מחזון עובדיה, שוט יחווה דעת, לוויית חן. כל הספרים הקדושים, הליכות עולם על הבן איש חי, כל הספרים הקדושים של מרן, אין פוסק בדור שלנו, שתדעו. כל גדולי הפוסקים שלא מבקשים ממרן בזמנו, הם מבקשים ממרן את ההסמכה, את החותמות של מרן, שהוא יעבור על הספרים שלהם, שלא יצא מכשול מתחת ידם, שלא סמכו את דבריהם על מרן. מרן הוא אור עולם לעם ישראל. מרן צדיק יסוד עולם, קדוש וטהור. אז אם אדם דיבר על הצדיקים, מה ששאל, אמר רבי נתנאל, אין לו מחילה. לחישתן לחישת, רחמנה ליצלן הקרב בר מינן. צריך מאוד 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 להיזהר. מי שדיבר, או חס ושלום על איזה צדיק אחר, הוא צריך ללכת על הקבר שלו עם עשרה עם עניין, וישלם כסף לאברכים שיבואו, בני תורה, בעיקר שומרי שבת, שיהיה עשרה שומרי שבת, על הציון ולפניהם, הוא יוריד נעליים גרביים ויעמוד יחף, ויגיד, חטאתי לאלוקי השמיים וחטאתי לצדיק הקבור פה, ואני מבקש מחילה, סליחה וחפרה. כי הרבה אנשים המזל שלהם סגור, ולא מצליחים להתחתן, בנים, בנות, או לא זכו לפרי בטן, בגלל שדיברו על צדיקי עולם, וזה לא פשוט. ובחייו ידוע שהיה מישהו שחלק עליו, איזה מחלוקת על ברוך ובר שמו. וכל מיני הנהגות שמרן פסק, הביא להלכה סך הכל לדברי השולחן ערוך, את רבי יוסף קארו. הוא פסק שהאדם שהוא יוצא ידי חובה, לא יגיד ברוך ובר שמו. נכון שבמרוקו נהגו, אבל גם במרוקו יש מקומות שנהגו ויש מקומות שלא נהגו. דרך אגב, גם אם אדם מרוקאי והוא רוצה לנהוג איזה מנהג, שיוודא מאיפה שהוא בא בדווקא. כי גם בתוך מרוקו, בדיוק, גם בקריאת התורה, יש הרבה דברים, יש הרבה הלכות. אז מרן אמר, פה בארץ ישראל כולנו קיבלנו הוראות מרן, מרא דאתרא דארץ ישראל, ואנחנו כולנו כפופים למרן הבית יוסף. מרן הבית יוסף, רבי יוסף קארו, לפני 500 שנה קבור בצפת, היה צדיק יסוד עולם. הוא עליו השלום אמר שהאדם ששומע ברכה מחברו, והוא יוצא בידי חובה, לא להגיד ברוך ובר שמו. אל תגיד ברוך ובר שמו, כי אתה צריך לצאת בידי חובה. אז אם אני מברך עכשיו בליל שבת קודש המוציא לכם מן הארץ, ואני מכוון להוציא אתכם, נטלנו ידיים, כולנו יושבים בשולחן, ואני אומר, עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם מאיתו. פותח את ידיך ומשביע לכל החי רצון. ואתם צריכים לשמוע ולא לענות ברוך ובר שמו. ברוך אתה אדו. לא עונים ברוך ובר שמו. אלוהינו מלך העולם המוציא לחם. לחם נגמר במם, מין מתחיל במם. המוציא לחם, הפסק קטן, מן הארץ. ואז עונים אמן, שותקים עד שאוכלים ובולעים, ואז אפשר לדבר. מרן אמר, אל תענו ברוך ובר שמו, כאילו אתם מברכים ככה, ברוך אתה האדו, ברוך ובר שמו, אלוקנו מלך העולם. אז זה שינוי, כל המשנה ממטבע החכמים, לא עונים אחריו אמן, והוא לא יוצא ידי חובה. בסדר, בגלל המנהג בדיעבד, אם אדם עבר וענה, יצא ידי חובה. לצורך העניין, אצלנו בבית כנסת, אנחנו זה כבר אוטומט. השם ישמור עליכם. אם היה מישהו סתם שבסלון ישב, הוא לא ישב איתם לאכול, הוא יכול... עונה, על זה נאמר שיעני. אני לא יוצא ידי חובה, אני יושב בסלון, הם אוכלים, אני אכלתי. עכשיו אני רק שומע את שם השם, שומע ברכה, שמעתי שמעך, יראתי אדוני. אז אמרתי, ברוך הוא וברוך שמו, בעזרת השם יתברך. זה כשאני לא יוצא ידי חובה. אז היה מישהו שחלק על מרן, מה הוא פעם חדש לנו פה חידושים? ודיבר לא יפה.
דיבר לא יפה לו עלינו לא עליכם. אחים יקרים, זה היה איזה רב במרכז, לא משנה חולון, בת ים, ראשון, אחד מהמקומות הללו, לא עלינו לא עליכם, ובר מינן לא עלינו לא עליכם, הוא חלה במחלה. מצב ממש קשה. ובא לב איזה יהודי יקר שהוא היה במחלוקת הזאת, הוא אמר לו, רבנו, כי הוא גם רב, אמר לו, רבנו, רק עצה קטנה. בעזרת השם עשיתם הכל, ועדיין המחלה לא עלינו לא עליכם, וזה רק הולך ומחמיר. חס ושלום, לא עלינו לא עליכם רחוק מהבית הזה, כשדי ירפא את כל חולם הוא ישראל רפואה שלמה, אמן. אמן ואמן. אמר לו, עצה שלי, צדיק, או שאתה, אם אתה יכול, או שליח, ללכת למרן, ובקש ממנו סליחה, ובעזרת השם יהיה לך רפואה שלמה לאלתר. וכך היו הדברים, גלוי וידוע לפני בורא עולם. שלחו הודעה למרן, ומרן אמר, אני מוחה לו, שלו רפואה שלמה, מחו לו, והוא התרפא, מחלה מתה. והיה אחד שהבת שלו לא עלינו לא עליכם, וגם הוא הלך למרן, היא לא זכתה להתחתן. והוא ידע, היה לו חלום הלילה, בחלום הלילה אדבר בו, הוא קיבל מסר מהקדוש ברוך הוא, היה גם רב חשוב, גם חלק על מרן, דיבר גבוה גבוה, והוא הלך למרן וקיבל סליחה, והילדה שלו התחתנה. היא הייתה מעוכבת זיווג, הגיעה כמעט לגיל 40 ומשהו. וזה אמת לאמיתה. אז כמה צריך מאוד להיזהר שהאדם לא ידבר בגבות חכמים. מאוד מאוד. אז עכשיו אנחנו רואים שגם על זה הקדוש ברוך הוא מוכל. אני אבקש סליחה. והקדוש ברוך הוא מוכל. אז מה שנשאר זה אולי מי שמקלל את אלוהיו ממעל. איך השם של כבודו? אני לא יודע. רבי משה הכהן. כן. אשריך. רבי משה הכהן אומר, אז רגע, אם שמענו את כל אלו, אז אולי חס ושלום, אדם שקילל חס ושלום, לא עלינו, לא עליכם, לא נגיד את השמיים, כן. קילל את העבודה זרה, נגיד. כן. בסדר? אבל הבנו, כאילו חס ושלום קילל כלפי שמיים, אפשר להגיד את זה, אפילו באב האמינה קשה להגיד את זה. אז נגיד שחס ושלום קילל, הוא עבר על איסור חמור מאוד, הוא יתוודא ויגיד, חטאתי להשם. ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, והרי אני מקבל עליי, לא לחזור לזו עבירה לעולם, ואתה חופש כל חדרי בטן, רואה חליות בלב, אתה יודע מה יש לי בלב, אתה יודע שאני נקי וטהור בלב, אני מתחרט חרטה גמורה, ובמסתרים תבכה נפשי, ריבונו של עולם, ועל הכל אני מודה ועוזב, ירוחם. אז גם על זה יש מחילה רבנו. אז אין עבירות. אין עבירות. הרבנית שם אומרת, בעלת הבית שתחיה, אמן, אומרת הרבנית שתחיה, בין אדם לחברו, אדם שצייר את הזולת. אדם שפגע בזולת, אין לו מחילה. אז הוא יבוא אליו... בדיוק, רבי משה היקר, עונה תשובה לבעלת הבית, אחרי מה שלמדנו, אני אלך אליו, ואני אבקש ממנו סליחה, והוא ימחה לי, ואני איך יעשה תשובה לפני בורא עולם, ומחול. אבל יש דבר אחד, שבורא עולם לא מוחל עליו. מישהו כותב פה שנאת חינם. הלום אור היקר, כותב שנאת חינם. לא חרבה ירושלים, אלא על שנאת חינם. ולא תתבנה לעולם, אלא על אהבת חינם. אז אם שניתי מישהו, אני שונא אותו חינם. הוא לא עשה לי כלום, זה חינם. אז אני, אתה יודע מה, אני אלך אליו, אני ארצה אותו, ואני אבקש סליחה גם, כמו שאמר רבי משה. ונגמר. אבל יש עבירה אחת שבורא עולם לא מוחל ולא ימחל לעולם. מהי העבירה? למה? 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 רבי משה, תקשיב טוב רבי משה. אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אמר רבי משה בן מימון, ממשה עד משה לא קם כמשה. אומר הרמב״ם הקדוש בהלכות תשובה, על הכל הקדוש ברוך הוא מוכל חוץ מדבר אחד. למה? למה לא חזרת בתשובה? מוישה, תקשיב טוב!
למה לא חזרת בתשובה, בניני הבניני, למה לא חזרת בתשובה? על הכל יש תשובה, אין דבר שאין עליו תשובה. גויה חמור מאוד, אומר הזוהר הקדוש, נתן זרו בנחש. אדם שנכשל עם הגויה נתן את הזרע שלו, חלקים מהנשמה שלו בנחש, עכשיו הנחש שולט עליו. אבון גויה חמור מאוד, אומר בו עולם, אני יודע, ידעתי, ידעתי בני. אני יודע כמה יצרה מאש ואתה בשר ודם. נכשלת באבון גויה? למה, למה, למה לא חזרת בתשובה? על הכל אני מוכל. אבל מי שימות בלי לחזור בתשובה, רמוי שלה, קורא זה טוב. אם אדם ייפטר מן העולם בלי תשובה, על זה בור עולם לא ימחה לעולם. ואין מי שחולק. ועל הכל צריך לחזור בתשובה. כל מה שיהודי נכשל בעולם הזה, הוא צריך להתוודות עליו ולהגיד, ריבונו של עולם, ככו עמכם דברים. ושובו אל אדוני. כי קודשא בריחו, לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. מי שיפטר בלי תשובה, הנשמה שלו יורדת ישר לכף הקלע. וודאי שיורד לגיהינם, כך אומרת הגמרא. מי שאין בו תורה ומצוות, לא עשה תשובה, לא עשה מצוות, אין בו תורה, לא למד. אז כמובן שהוא עבר על כל התורה, וודאי שהנשמה שלו צריכה לרדת למקומות לא טובים. קשים מאוד, לא עלינו, לא עליכם. אבל אם אדם עשה תשובה, אמר בורא עולם, נכשלת באבון, אני יודע. נכשלת איך האינסטגרם, נכשלת בריאות אסורות. נכשלת באבון הגויה, נכשלת באבון גזל, נכשלת באבון חילול שבת, שבינינו, בסוד, אני מגלה לכם, זו עבירה הכי חמורה. בשורש, אין יותר חמור מחילול שבת. עולה עלה הכל. אומר הזוהר הקדוש, מאן דנתיר שבת, נתיר אורייתא כולה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, מאן דנתיר שבת, מי ששומר את יום השבת, נתיר אורייתא כולה, שומר את כל התורה כולה. אמר הקדוש ברוך הוא, בניי, יודע אני בכם שאתם רוצים לקיים את כל התורה. שימרו את השבת, מעלה אני עליכם, כאילו קיימתם את כל התורה כולה. לכן השבת צריך למסור עליה נפש לעולם. אז אם אדם נכשל באינסטגרם, אם אדם נכשל בחילול שבת, הוא חייב לעשות תשובה. אבל אם הוא לא יעשה תשובה, נגיד אדם יש לו אינסטגרם בטלפון והוא כן נופל בריאות אסורות. כל כמה זמן הוא לבד, פותח את הטלפון בחדר, באוטו, בזה, בכל מיני מקומות, מדבדף שהמריץ רואה ריאות אסורות. מה יהיה עליו? הרי הוא לא חוזר בתשובה, הוא לא חזר בתשובה. הוא נפטר מן העולם בלי תשובה. על זה לא תהיה לו מכילה. לא תהיה לו מכילה לעולם. הוא נפטר בלי תשובה. על זה צריך לבכות. על הדבר הזה צריך לדאוג ולבכות. מתי אני אזכה כבר לחזור בתשובה? מתי אני אעשה תשובה אמיתית? כשאני שומר על העיניים, כשאני ניזהר מלשון הרע, החמורה מכל העבירות שהיא מביאה לשנאת חינם, לתחרות, למחלוקת, לשפיכות דמים. לכל הרע שבעולם, לשון הרע, כמה היא קשה, כמה יהודי צריך מאוד להיזהר מלשון הרע. מתי אני אחזור בתשובה? על זה בורא עולם לא מוכל. וזו התשובה האמיתית. על מה בורא עולם לא מוכל? על הכל הוא מוכל. אבל למה לא חזרת בתשובה? על זה הוא לא מוכל. על הדבר הזה. אז תדע אחי היקר אהובי, שעל הכל יש תשובה. ואם אדם נפל באינסטגרם, אם יעקור אותו, אם יתת שזה ספירת העומר, זה מתן תורה. תפילין זה מתן תורה בהר סיני. ויש בזה הרבה הרבה סודות. זה השינים, שין אחד שכתב בורא עולם בלוחות, ושין אחד שכתב משה רבנו בתורה. שני שינים, והשין מסמל את העניין של שדאי, שומר דלתות ישראל. שדאי ייתן לנו רחמים. שם אסורות. מאכלות אסורות, כל מיני דברים שאדם לא נזהר בהם, ולא אוכל כשר, זלזל, היה בחוץ לארץ, אכל. היה בכל מיני מסעדות, אכל. אין כשרות, הוא רעב, רעב. אז מה אם אתה רעב, צדיק? תיזהר. אם זה לא כשר, זה מטמטם את הנפש. זה פוגע מאוד מאוד בנפש. בת ישראל שלא הלכה בצניעות, תלך בצניעות. בת ישראל שהחתי הבנות, היו לה חברות כל הזמן מתקשרת, אתן באות, יוצאות למסיבה, יש איזה מסיבת אסים. אוכלים סמים, רוקדים, עושים שטויות. אה? היא הייתה מארגנת, הצדיקה הנסתרת הזאת. אז עכשיו היא תארגן את החברות שלה לשיעורי תורה, לתשובה.
היא תזכה אותם במצוות. עשית עבירות חבילות חבילות, תעשה מצוות חבילות חבילות. ותעשה תשובה, וקודש הבריך הוא לא ימנע טוב להולכים בתמים. כי הבא להתאר, מסעין אותו. אתה לא לבד. השם צילך על יד ימיניך. השתבח שמו בורא עולם. לולי אדוני עזרתה לי, אומר הזוהר הקדוש. דוד מלכה המשיחה, על הפסוק של דוד המלך, על מה שעבר דוד המלך, על מאורעות חייו. דוד מלכה משיחה, אין רגע בעולם שלא קוראים בו תהילים. זכה דוד המלך, אין רגע בעולם שלא קוראים בו תהילים. תמיד יש שבח לבורא עולם, ספר הספרים של עם ישראל, ספר התהילים. כל יהודי קורא תהילים, כמה מזמורים לפחות, תיקון הכללי, מה שאתה יכול. לולי אדוני עזרתה לי, כמעט שכנה דומה נפשי. דומה זה הממונה על השערים בגיהינם. במקומות מאוד קשים, שעל זה אמר דוד המלך, גם כי ילך בגי צל מוות, לא יירא רע, רע בגימטריה זה 270. יש חדרים, יש תתן חדרים בגיהינם, תתן, 850. מתוכם יש 270 שערים שאפילו צדיק מפחד להיכנס שם. אפילו צדיק מפחד. יש שם המלאך שקוראים לו יהושע, שעובר עם הנר הזה, הוא השין ג' של ה-270 שערים האלו. שזה עמוק עמוק, אפשר להרגיש את החושך, כמו פחמים ש... תכנו אותם, ואתה יכול להרגיש את החושך. זה לא חושך רגיל, זה חושך מצרים. כבד, כבד מאוד. אפשר להרגיש את זה. כן, ויש את המלאך יהושע שהוא עם הנר הזה. נר אדוני, נשמת אדם. והוא עם הנר הזה, הוא הולך שם, הוא צדיק יסוד עולם. מלאך יהושע, כך אומר הזוהר הקדוש. והוא לוקח מהשאהבה הזאת, והוא כותב לצדיקים על המצח. אתה, אתה, אתה זה שם קדוש. אתה זה שם קדוש. מה זה אתה? אתה. א' תפי. גם כי אלך בגי צל מוות, לא יירא רע. רע זה אתה, 270 חדרים. כי אתה עמדי. יש לי את השם אתה הקדוש. אתה עמדי. לכן רבי נחמן מברסלב הוא אומר, בסייעתא דשמיא, זכר צדיק וקדוש לברכה, שאדם יבקש מסופר, שיבקש מסופר שיכתוב לו על קלף אתה, אתה, א' תווי. והוא ייקח את זה על קלף, יקפל את זה, את המילה אתה, וישים את זה בתעודת זהות וילך עם זה. שתמיד זה יהיה עליו. יש בזה שמירה גדולה מאוד. א' תווי. שזה בעצם כל האותיות. כל האותיות זה מא' אתה, והי זה החמש מנצפח. חמישה סופיות, מנצפח. מנצפח, אותיות סופיות, מם סופית, נון סופית, צדי סופית, פי סופית, חף סופית, מנצפח. כן. אז זה כל האותיות בעצם. זה כוונה, זה כל ההשפעות. כל ההשפעות שנשפעות זה האותיות. לא, א' ת' א', אבל א' נקודה, ת' לא, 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 אתה, שירשום אתה. ירשום את זה אתה על קלף, בקטן ירשום לו את זה כל סופר, ישים את זה אצלו בזה, וזה חשוב, יש בזה עניין גדול. כך כותב רבי נחמן מברסלב. וזה מציל מהרבה דברים, מאורים רעים, מחרדות, מפחדים. יש בזה עניין גדול על פי הקבלה. בעזרת השם ידבר. רק שהסופר הזה יהיה ראש המים, שלא עכשיו סתם מישהו עכשיו שאין לו יד ולא שומר שבת, יוציא כל מוס, ייקח קלף, יתחיל לכתוב אתה. אתה לא יאכל אותי, אתה. אתה תאכל אותי. שלום לכביד עליכם, מברך את כולם, מברך את בעל הבית, מה שצריך. התמצית, אנחנו הנחתנו פה את כל התורה, שתדעו. בשיעור הזה, הנחתנו פה את כל התורה. כי הרבה אנשים הולכים במחשבה שאין להם תשובה. והשם עזב אותי. חס ושלום. זה הצעת היצר גמור. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. אנו ליה וליה עינינו, כל לחי העולמים. אז אמרנו בעזרת השם יתברך, שהשם יתברך לא עוזב אף אחד לעולם. אז שאדם לא יחיה באיזה דמיון שבורא עולם עזב אותי, והקדוש ברוך הוא כבר לא אוהב אותי, כי אמר הבעל שם טוב הקדוש, הלוואי ונזכה לאהוב את הצדיק הכי גדול, כמו שבורא עולם אוהב את הרשע הכי גדול. כי אצל בורא עולם אין רשעים, ועמך כולם צדיקים. הרשע זה בחינה של הגוף, החומר. הגוף מקולקל, קלקל, נכשל בעבירות כל כך, בנידה, עזר על בטלה, גויות, חילול שבת, אוכל בלי לברך, חי בתומה, רחמנה לצלן.
אבל אם אדם עושה תשובה, ברגע אחד הוא יוצא מכל הסתרחה הזאת. בשנייה אחת, חטאתי, אביתי, פשעתי, ריבונו של עולם, קבל עליי להתייעץ עם רב, תלמיד חכם, שאני הולך והוא יורה לי דרך התשובה, ואני לא חוזר לעבירות לעולם. זה בעל תשובה אמיתי, ועל הכל יש תשובה. אז אני רוצה לקרוא לכם כמה מאמרים חשובים מהגמרא, מהזוהר, מהמדרשים, ממש בקיצור נמרץ, שנבין מה זה כוח התשובה, כמה כוח התשובה עולה על הכל, וכמה זה חזק לפני האלוקים. כתוב, הגמרא אומרת, הגמרא מסרת ראש השנה בדף י' ז' עמוד ב', גדולה תשובה שמקרעת גזר דינו של האדם. אם אדם עושה תשובה ונגזר עליו גזרה, התשובה קורעת את זה. לא תהיה את הגזרה הזאת. הוא אדם אחר לגמרי, זה לא אני, בסייעת הדשמיה. גדולה תשובה שמביאה רפואות לעולם, על ידי התשובה יהיה רפואה. כי העבירות מביאות מחלות. אין הערוד ממית, אלא החטא ממית. אז כל העבירות שמביאות מיתה, לא עלינו, לא עליכם, זה בגלל עבירות. כל החולאים. אם חס ושלום מחלת הסרטן, למה? חס ושלום מחלת, כל מיני מחלות בר מינן, לא צריך... השם יצילנו, לא עלינו, לא עליכם, לא על שום אחד מישראל, אל שדי של הרפואה שלמה לכל חולה עמו ישראל, אמן. כל מיני סוגי מחלות ותאונות ואסונות וכל מיני צרות, רחמנה ליצלן. למה? בגלל עבירות מסוימות. נגיד, תאונה זה חילול שבת, זה סקילה. אף על פי שבטלה סנהדרין, לא בטלו ארבעה מיתות. סקילה, שריפה, הרג, חנק, זה קיים. הקדוש ברוך הוא נקרא עילת העילות וסיבת הסיבות, כל אחד הקדוש ברוך הוא מסובב לו את המיטה שלו, לפי העבירות שלו. והוא רחום מכפר עוון. אדם יקיש אותו נחש, זה שריפה, והוא מת מזה, זה שריפה. בר מינן. ואם אדם נורא למוות, זה סקילה בר מינן. הכדורים זה כמו האבנים, כמו הסלעים שהיו, חס ושלום, סוקלים את האדם שהתחייב מיתה בסקילה. אז יש עבירות מסוימות שאדם נכשל בהן, שזה עדיין נתפס בעבירות ארבע מיתות בדין, לא עלינו, לא עליכם. עכשיו, ברגע שהאדם עושה תשובה, חטאתי, אביתי, פשעתי, אז הוא אדם אחר לגמרי. כאילו, תינוק שנולד, אמרו חז"ל, תינוק שנולד דמה. אומרת הגמרא, גדולה תשובה שמביאה רפואות לעולם. אדם שיש לו חולי מסוים, אומרים לו, תחזור בתשובה, זהו, תפסיק חלל שבת, תתחיל להניח תפילין, קח את עצמך בידיים, בורא עולם ירפא אותך. אני מחצתי ואני ארפא ואין מידי מציל. רופא כל בשר ומפליא לעשות. אנוכי, אנוכי, אדוני, ואין מבלעדיי מושיע. אין מי אומר לי מה תעשה ומה תפעל. וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. והוא רחום יכפר עוון. כן? לכן אמרנו, גדולה תשובה שמביאה רפואות לעולם, שמגעת את כיסא הכבוד שמגרב את הגאולה. זדונות נעשות לו כשגגות, שזדונות נעשות לו כזכויות. העבירות הופכות להיות זכויות. אם אדם חוזר בתשובה, מאהבה. הוא מגיע לבחינה שאוהבת בו בעולם. זה אהבה. לא קשה לו. כמובן לא קשה לו. הוא עושה את הדברים בכיף. רץ לבית כנסת. לא, אוף, נגיע הזמן מנחה. עוד הפעם מנחה. תאמין ככה בעצלות. מה עכשיו, ברכת המזון? הכל ככה נגרר, מה שנקרא. ויש אחד, ברוך השם, שמח, אני אוכל כדי לברך. כל מה שאני עושה כדי לקיים את המצוות, אני מתלבש כדי לבוש ציצית קטן. אני רץ לתפילה, אני מקדים, הולך לבית התבילה, הולך לטבול למקווה, להיטהר לפני בורא עולם. שמח בתפילה, היא לא כבדה עליי, עוד פעם תפילה, היא לא מונח שם הרב. למה אתה לא מונח שם, יתולעת? למה אתה לא מונח שם? תתחיל להיות מונח. תתחיל ללמד את החומר להיות מונח. אם עד היום לא היית מונח, תתחיל להיות מונח. בעזרת השם ידבר, כך אמר לי איזה יהודי יקר. הרב, אני לא מונח שם עדיין, הרב. אמרתי לו, נניח אותך בעזרת השם. אנחנו צריכים להניח אותך שתהיה מונח. וסייעתא דשמיא. לכן אדם יהיה מאהבה את המצוות, מאהבה, שמח. יש עוד עבירות? תביא עוד עבירות. יש עוד עבירות? אין עוד עבירות. נגמר. ולכן עזיבת החטא. הרבה אנשים מחפשים את הצום, את השק, את התענית. לא. צדיק. קודם כל עזיבת החטא. זה גם חלק נכבד, חלק חשוב. את הצדקה, את השק. אשתי בעזרת השם תטבול במקווה ותהיה תאורה. אני לא אתקרב לעולם. אין שלום בית. אישה שאומרת אני לא תובלת, אין שלום בית. יש שלום בית. אין שלום בית. עדיף לישון על המדרכה ברחוב ולא לאבד על עולם הבא נצח. אנשים לא מבינים מה זה, אבל תומת הנידה היא קשה מאוד. כל פעם שזוג ביחד זה 200 מנות חזיר. 200 מנות חזיר, הכי מקרים. אין משחקים. על זה לא אומרים שלום בית. בורא עולם לא מחק את שמו בשביל שלום בית בנידה. בורא עולם מחק את שמו בדברים אחרים, לא בעוון הנידה.
אבון הנידה זה את עלית על כולנה, על כולנה בחומרה של הדברים. אבון הנידה חמור מאוד, רחמנא ליצלן. לכן צריך לשכנע את האישה ולהסביר לה וכל תצדקה שבעולם ולתת לה ולקנות לה ומה שאת רוצה, הכל חיים שלי. רק תלכי לטבול במקווה. אבל היא אומרת, אני לא אטבול נקודה, וזה לא יהיה בעולם פה מצווה לתת גט. עם כל הכאב, עם הכל, מכילה, בורא עולם אומר מצווה לתת גט. עד כדי כך, שנבין מה זה שזוג חס ושלום לא שומרים טהרת המשפחה, אין משחקים. נדע, כמו שאמרנו, הבאנו את ספר שער הגמול, אחד מגדולי המקובלים, שער הגמול, כתב אותו הרמב"ן הנחמני, רבי משה בן נחמן, היה צדיק יסוד עולם, רבנו ארי העיד עליו, על הרמב"ן הנחמני, שהוא זכה לגילוי אליהו הנביא זכור לטוב, הוא היה לומד איתו תורת הקבלה. והוא אמר לרבי חיים ויטל, אל תלמד שוב ספר קבלה, תלמד רק מהרמב"ן הנחמני. הרמב"ן הנחמני אומר, פעם אחת נדע, 200 מנות חזיר. הוא אמר את זה, צדיק יסוד עולם. לכן אין משחקים. יושן במיטה נפרדת, שומרים על הכל כמו שצריך, נזהרים, לומדים את ההלכות, מה שצריך הרבנית תלמד, מי שצריך עזרה ישלח לנו הודעה, נפנה אותו לרבנית, היא תלמד אותה, מה שצריך הכל בחינם, באהבה, בעזרת השם מושכני אחריך ונרוצה. זה נקרא טהרת המשפחה, כל הבית נטהר, שלא יקלה לה בפרנסה, שלא יקלה לה בבריאות, שיש שלום בית, לא חרדות, לא פחדים, אדם יוצא, לא יודע מה יהיה איתו, כל המרדיפות, למה? כי זה אבון הנידה. מתקשר ליהודי, כמו שאמרתי הרבה פעמים, אבל צריך לציין את זה כל פעם, אני אומר, כדי לחזק את הלבבות. אמר לי הרב, אני חושב שהאישה הזאת שהוא היה איתה, עשתה לו כישוף. אמרתי לו, צדיק, זה לא כישוף. כי הוא מרגיש חרדות ופחדים, והמזל שלו נחסם, מפחד לצאת מהבית. נהיה לו איזה מסגר רוחני, בר מינן. אמרתי לו, זה הנידה הכי יקר. ואז הוא התחיל לפקוד והתוודה לי. אבל הוא התוודה שממש מכילה מגבותכם, היו נופלים ונכשלים ממש בנידה. אבל הסברתי שגם אם זה לא בנידה ממש, והיא נקייה, זה נידה ממש. אין שום הבדל. ברובד הרוחני אין שום הבדל. זו מתקשרים אל הרב, אנחנו שומרים, שמענו, התחזקנו, מאז שהיא זה, היא רואה, אני מחכה לה 5-6 ימים, היא נקייה, הכל בסדר, אחר כך אנחנו ביחד. אמרתי לו, צדיק מים, צדיק יקר, כוסות רוח למת, אתה לא עושה כלום. כוסות רוח למת, אין פה שום דבר נשמה. לא ניחמתי אותי בכלום. אם אישה לא תטבול במקווה של 40 סאה כדת משה וישראל, היא נשארת טמאה לעולם. וטומאת הנידה היא קשה מאוד. אומר הזוהר הקדוש, לית מסעבותא דעלמא כמסעבותא דנידה. אין טומאה בעולם, ספר שמות דף ג' עמוד ב', אין טומאה בעולם כטומאת הנידה. הוא נטמא, איבריו נטמאים, ביתו נטמא, לא עלינו לא עליכם, הילדים טמאים, והוא רחום מכפר עוון. וכמה נשים מסכנות בוכות התקשרו אליי הרב, שלחו לי הודעה, הרב, אני לא יודעת מה לעשות עם הילדים, יש להם חרדות. אז זהו כאלה שזה נטילת ידיים של הבוקר שהאישה לא עושה, ידיים טמאות, והיא נוגעת בלחם. אז הלחם נהיה טמא, ואז הילד אוכל את זה ונהיה לו טמטום הנפש. צריך מאוד להיזהר מזה. אבל לא רק זה, אם חס ושלום אישה, היא לא תקיים את ההלכה כמו שצריך, והיא לא נזהרת והיא נכשלת באבון הנידה, אז היא מעבירה את הטומאה הזאת גם על הילדים ברמינן. לכן זה נקרא טהרת המשפחה. מתוך לאו אתה שומע אין, כמו שאומר רש"י הקדוש. כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון. למען יאריכון, אם תכבד, יאריכון. ואם לאו, יקצרון. אותו דבר, אומר רש"י הקדוש, מתוך לאו אתה שומע אין. אם תכבד, יאריכון, ואם לאו, יקצרון. אותו דבר פה, טהרת המשפחה. אם היא טובלת טהרת המשפחה, ואם לאו, טומאת המשפחה. לא עלינו לא עליכם, וכל הבית לא עלינו לא עליכם חס ושלום, והוא רחום מכפר עוון. ויש תשובה, על הכל יש תשובה. צריך לחזור בתשובה על זה. וזה ניסים שאדם עוד לא נפגע מזה. כי זה אומר הזוהר, זה הקראת, על זה אדם רואה מזומן בזמן. רואה הרבה נזקים, לא עלינו לא עליכם, בגלל אבון הנידה. ויש הרבה נשים מבוגרות, שהיא כבר לא רואה נידה. אבל היא לא טבלה מהפעם האחרונה, צדיקים. היא צריכה לעשות הפסק, היא הפסיקה לראות. היא עושה הפסק, סופרת, טובלת, והיא תאורה כל החיים. אבל אם היא לא תעשה את ההפסק הזה, היא תמאה כל החיים. אבל גם ככה לא רואה, פעם אחת מקווה, תציל אותה לעוד 50 שנה מטומאת הנידה. 40, 50, 60, כל אחד מה שהשם יכון אותו. עד 100 כ-20 שנה לכל עם ישראל, אמן. בבריאות איתנה, בתורה וירת שמיים. בעזרת השם אין דבר עומד בפני התשובה. אני כבר מסיים, כוחה של תשובה מגעת עד כיסא הכבוד. שערי תשובה פתוחים לעולם. מתי שיהודי יבוא לאבא, יגיד לו, אבא, למילים האלו השם מחכה. למילים האלו השם ברא שמיים וארץ. אבא, חטאתי. אביתי, פשעתי. אז זהו, אני נכנע. השתבח שמו בורא עולם. ארץ כנען.
אנחנו יושבים בארץ כנען. למה? שכל יהודי צריך להיכנע. כנען מלשון קנייה. אנחנו צריכים להיכנע לבורא עולם. להרים ידיים. אין זה. נשמה, אם לא, נפוצץ לך את המוח. להרים ידיים. מרים ידיים, כבר נחמרו רחמנו. כבר בורא עולם יהודי אומר, ריבונו של עולם, אני נכנע. אבא, חטאתי, אביתי, פשעתי. קבל עליי תשובה. יגיע שבת הזאת, אני מבטיח לך, תראו אותי בבית כנסת. אני לא יודע לקרוא, אני לא יודע מה מתפללים, אבל אני בא עם כולם. מה שאני אצליח, שמע ישראל. קדיש אמן יש מרבה, אמנים, אני אשמע, אני אעשה, אני אעתיק את כולם. אני אוהב אותך, ריבונו של עולם. לשים ציצית, אני אשים ציצית. אשתי תדבול, אני אבוא הביתה, אני אספר לה, אני אשכנע אותה, אני אסביר לה. היא גם תתחזק. אבל חוזרים בתשובה. אין דבר העומד בפני התשובה, אחים יקרים. על הכל יש תשובה. על דבר אחד בורא עולם לא ימחה לעולם. למה לא חזרת בתשובה? פתחתי לך פתח. הבנתי שיש עבירות, הבנתי שיש יצר הרע, הבנתי שיש תאוות, הבנתי שיש בלבולים, הבנתי את הכל ואני יודע אותך. ואני יודע את הניסיונות שלך. אבל למה לא חזרת בתשובה? הבנתי, אחרי העבירה. למה לא אמרת, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי? אני לא חוזר לעבירה לעולם. ואני עושה גדרים וסייגים, אני למקום ההוא לא חוזר. צדיק שבע ייפול וקם. אומרים חז"ל, הרב ניסים יגן עליו השלום, גם פרה נופלת וקמה. מה זה צדיק שבע ייפול וקם? גם פרה נופלת וקמה, מה ההבדל בין צדיק לפרה? צדיק קם מהנפילה הזאת, הוא עושה קרש קפיצה. לשם הוא לא חוזר לעולם. אז נפילות שהיו לי, למנחם בן זהבה בחיים שלי, הן כבר לא יהיו לי לעולם. אני כבר בעל תשובה, ולא רק בעל תשובה, גם עשיתי מהם קרש קפיצה. אין סיכוי בעולם שאני אקשל שם. בעזרת השם יתברך. אז זה חכם לב, ייקח מצוות. דלתי תשובה, יא אל פתח אלי, אלי אלי. דלתי תשובה פתוחים לעולם. רק שובו אליי, ואשוב עליכם. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שברכת אדוני היא תעשיר. בבית הזה, בסדר חנוכת הבית, פה שזכינו, ברוך השם, חנוכת בית קדוש. בבית הזה בעזרת השם, שברוך השם שומרים בו טהרת המשפחה, וברוך השם הצניעות והקדושה, ושבת קודש, יום השישי, ויחול השמיים והארץ, ועושים בעזרת השם בישולים לכבוד שבת, ונשמעים בו דברי תורה. עוד בית, עוד אחת מחורבות ירושלים, עוד בית קדוש, שזה בית המקדש. כל הבתים הקדושים האלו כתוב בזוהר, שבו עולם יחבר אותם, ויעשה מכולם בית, את הבית שלו, שתבח שמו בעולם. אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אתכם עם ישראל. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שנזכה כולנו לתשובה שלמה, למחילה, סליחה וכפרה, ללמוד תורה, כדי שנדע על מה לחזור בתשובה. כל יום שאנחנו לומדים, אנחנו יודעים עוד קצת בעבודת השם, אז אנחנו יודעים על מה לחזור בתשובה, כי כל הזמן שאתה לא לומד, אז אתה לא יודע על מה לחזור. אז כל הזמן אני לומד, כל פעם אני לומד איזה טעויות אני עושה. פעם אחת ראו את רבנו ניסים גאון עליו השלום. הוא היה צדיק יסוד עולם. רבנו ניסים גאון זה הווידוי ביום כיפור. רבנו ניסים גאון. את אשר תיארת, תימאתי, את אשר אהבת, שנאתי. ואם אתה בא לצרוף אותי, כמצרף הכסף לא יישאר מני מאומה. ריבונו של עולם, רחם עליי. זה רבנו ניסים גאון, היה צדיק יסוד עולם. ראו אותו תלמידים, עושה וידוי בחדר ובוכה כמו תינוק. הוא היה כבר מבוגר, הוא היה בן אולי 50, 60 לערך. ראו אותו בוכה ובוכה ועושה תשובה ומתוודה ובוכה. אז אחרי שהוא יצא, וזה היה ככה בסייעת הנשמע, ישבו איזה סעודה, וככה בלב היין, לב המשתה, ואמרו לו, רבנו, אפשר לשאול שאלה? אמר להם, כן, בטח, מה שתרצו לדעת. אמרו לו, רבנו, שנכנסת לחדר, הצצנו את חטאינו, אנחנו מזכירים היום הזה, הצצנו, ראינו את רבנו מתוודה, ובוכה, ובוכה, ובקש מחילה. על מה? מה? מה רבנו נכשל? על מה? אמר להם, כל יום אני בוכה ומתוודה על דברים שאני לא יודע. כל יום אני לומד תורה ואני מגלה עוד משהו שלא ידעתי. אז אני תמיד מתוודה כל יום על מה שנכשלתי ועל קדימה. בעזרת השם אני מקבל קבלה לא לחזור לעולם. אז מודה ועוזב ירוחם. קבל קבלה כולנו בלב הנפש, להתחזק בתורה ויראת שמיים, בעסק התורה, בלימוד התורה הקדושה, במצוות, לאהוב כל אחד ואחד מישראל, בעין טובה, בלב טוב, שכן טוב, חבר טוב, להיות יהודי כשר בעם ישראל, זה הדבר הגדול והאדיר ביותר בעולם. שמשמור עליכם, תזכו לחיים טובים ומאושרים, אמן ואמן, כן יהי רצון. לחיים, לחיים טובים, שמשמור עליכם, שעדיין מלא כל משאלות לבכם לטובה, אמן. אתם שלום, אתכם שלום, עם כל עם ישראל, לחיים טובים ולשלום, אמן ואמן.
נעשה עול מלכות שמיים, רק הגברים יעמדו, מחילה מגבותכם. נעשה עול מלכות שמיים, נמליך עלינו את הקדוש ברוך הוא פה בבית הקדוש הזה, בעזרת השם יתברך. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני. הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אנא אדוני הושיענא, אנא אדוני הושיענא. אנא אדוני יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה. אנא אדוני יצליחנה. קראתי בכל לב, ענני אדוני חוקיך אצורה. קראתי אדוני לב טהור, ברא לי אלוהים, ברוח נכון, חדש בקרבי. לב טהור, ברא לי אלוהים, ברוח נכון, חדש בקרבי. לעולם, אדוני, דברך ניצב בשמיים. לעולם, אדוני, דברך ניצב. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפי כך רבנן תורה מצוות שנאמר אדוני החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר בקדיש של כבדה יתגדל ויתקדש שמי רבם ועל מדי ורח ימותי וימליך מלכותי ויצמח פוקנה ויקרה ומשיכה חי יכון וביום יכון ומחיית לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב מימור אמן השבת רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפר ותרומה מתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמדי קודשה וריחו נועל לה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן מעלמה ואימו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידי הונדה עסקית מאורייתה כדשתה די בהתראה דין ודי בכל אתר ואתר יהיה לנה ולא נוכון חינה וחסדה ורחמה מן קודם ומראה שמיה ורעבים הוא אמן יש אל אמר הבא מן שמיה חיים וסברה וישוע ונחמה ושזברה רפואה גולה וסליחה וכפרה רבח והצהלה לנו לכל עמו ישראל ואם הוא אמן עשה שלום במרומיו וברחם אבי עשה שלום עלינו ועל קודמו ישראל ואם הוא אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד איש שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם
מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק יעקב משה ואהרון יוסף דוד שלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא התמלא ברחמים לבעל הבית הזה נתנאל, רבי נתנאל בן בית האמא היקרה קרולינה, קרולינה בעזרת השם והרבנית שתחיה סתיו בתליה, סתיו בתליה בעזרת השם ידבר והילדים שיחיו בעזרת השם יתברך, צדיק הזה, בעזרת השם יתברך, עם כל הקהל הקדוש הזה, אל שדי ימלא כל מי שעלות ליבכם לטובה, יבטל מעליכם ומעלינו כל גזרות קשות ורעות, יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים תורה ויראת שמיים, זרע של קיימא פרי בטן, בנים זכרים, צדיקים קדושים רים ושלמים, ובנות צנועות וצדיקות, ימלא השם יתברך כל מי שעלות ליבכם לטובה לעבודתו יתברך, אתם שלום. ביתכם שלום וכל אשר לכם שלום ואל שעדיי ישמח אתכם לחיים טובים ומאושרים כל הקהל הקדוש הזה וכל הצופים בנו וכל העולם כולו אמן ואמן כן ירצו בשורות טובות חיים טובים ומאושרים אמן ואמן.